חלק מסיפור ההישרדות של אבא של הלן שהתרחש כאן בבית. במשך הקריאה יועלו שאלות למחשבה בלבד. אבא שלי נולד בפולין, בכפר ליפיני, על הגבול שבין פולין וגרמניה. אבא היה רק בן 11 כשפלשו הגרמנים לפולין. עד המלחמה המשפחה חיה בנוחיות ושלווה. הייתה להם חנות והם גרו בדירת 5 חדרים. כשנכנסו הגרמנים לכפר הם החרימו את החנות והמשפחה נשארה בלי פרנסה. לפני המלחמה, חצי מהאוכלוסייה של בנג'ין הייתה יהודית. שכונת עוני של העיירה הוכרזה על ידי הגרמנים כגטו, והכריחו את היהודים של בנג'ין והסביבה לעבור אליה. כך עבר אבא שלי לבנג'ין עם משפחתו. כדי שיהיה מספיק מקום בגטו לכל היהודים, הכריחו הגרמנים את היהודים להצטמצם. בשלושת השנים שהמשפחה גרה בבנג'ין, הם עברו דירה 5 פעמים, כל פעם למקום מגורים קטן יותר. בהתחלה, כל 2 משפחות גרו בדירה אחת עם מטבח משותף. בבניין שבו גרו לא היו מים זורמים. המשפחות נאלצו לשאוב מים מבאר קטנה בחצר ולהעלות את המים לדירות בדליים. המים בבאר לא הספיקו לכולם. בגלל שאבא היה הכי קטן בבניין, הוא התנדב לרדת אל תוך הבאר, לסלק אבנים מהתחתית ולהגדיל את הבאר. בפעם האחרונה שהכריחו את המשפחה לעבור דירה, התחלקו 4 הנפשות של המשפחה בחדר אחד עם עוד משפחה. סך הכל 8 נפשות בחדר. נסו לתאר לעצמכם את הלחץ ואת המצוקה של 2 משפחות, 8 נפשות, שצריכות לגור ולהתחלק בחדר בגודל של החדר בבית שלכם. בגטו לא היו בתי ספר, וילדים במקום ללמוד היו צריכים לעבוד. אבא עבד בבתי מלאכה, בהתחלה לצעצועים ואחר כך לכלי מטבח. אביו של אבא הצליח למצוא עבודה במשרדי המנהלה של הגטו, אבל ההכנסות של המשפחה מכל העבודות האלו לא הספיקו אפילו כדי לקנות מספיק אוכל. תארו לעצמכם שאתם נאלצים להפסיק ללמוד בגיל 11, ובמקום זה לצאת לעבודה משעממת בשכר מאוד מאוד נמוך. לפני שעברו לבנג'ין, ההורים של אבא קנו מטבעות מזהב. הם השאירו את המטבעות אצל פולניה, שעבדה אצלם, וכדי לקנות אוכל בגטו, שהחביאה את הזהב אצלה בבית. כדי לקנות אוכל בגטו, היו ההורים של אבא יוצרים קשר עם האישה, ומבקשים ממנה בקוד להביא להם סוכריות מנטה. האישה הייתה מביאה להם את הסוכריות לגטו, והם היו מחליפים את מטבעות הזהב לכסף בשוק השחור. בכסף הם קנו אוכל. שיטה אחרת להשיג אוכל הייתה בתלושי מזון. סבתא של אבא, שעדיין גרה אז מחוץ לגטו, הצליחה לקנות בשוק השחור תלושים. היא העבירה את התלושים לגטו. אבא היה מוריד את הטלאי הצהוב, מסתכן, יוצא מהגטו וקונה עם התלושים אוכל בחנויות של הפולנים. באחת הפעמים, כשעמד בתור לקנות לחם, פנה אחד הקונים אל המוכר וצעק אליו, אסור לך למכור אוכל לילד הזה, הוא יהודי. אבא הכחיש שהוא יהודי. למזלו, המוכר האמין לו. מכר לו את הלחם ונתן לו לעזוב את החנות. למרות התנאים הקשים בגטו, היהודים ניסו לנהל חיים נורמליים. בגיל 13 אבא למד את ההפטרה, וטקס בר המצווה שלו התקיים בבית כנסת מאולתר בדירה קטנה מאוד. חישבו על המשמעות של עריכת טקס בר המצווה למרות התנאים הקשים בגטו. אבא היה פעמיים בסלקציות בגטו. בפעם הראשונה המשפחה שלו קיבלה פקודה להגיע למגרש הספורט של קבוצת הכוח בבנג'ין. הם חיכו במשך יום שלם בחום נוראי ובלילה בגשם שוטף, כאשר סביבם עומדים חיילים גרמנים ומכוונים אליהם נשק אוטומטי, מוכנים לירות בכל מי שינסה לזוז. רק למחרת בבוקר, כאשר למשפחות היהודיות כבר לא היה כוח, הגרמנים ארגנו אותם לפי קבוצות. החזקים, הנכים, הזקנים, הנשים והילדים. הזקנים והחולים נשלחו מיד לאושוויץ. המשפחה של אבא הכירה בחורה גרמניה שהיו לה קשרים עם אנשי הגסטאפו. כך, כאשר הגיע התור של המשפחה בסלקציה, איש הגסטאפו שחרר את המשפחה ואפשר להם לחזור לגטו. חישבו מה יכול לגרום לבחורה גרמניה לסכן את חייה כדי להציל משפחה יהודית. אחרי הסלקציה, כל היהודים שנשארו בגטו ניסו להכין לעצמם מקומות מחבוא.
אבא חפר למשפחה הרבה שעות, בכה, בור בחצר, וכיסה אותו ברהיטים ישנים כדי שיוכלו להתחבא. במחבור לא היו אוכל, מים ושירותים. הם התחבאו הרבה שעות, בזמן שהגרמנים באו לחפש יהודים. שכבר היו עייפים ורעבים, הופיעו משתפי פעולה, שקראו ביידיש. אפשר לצאת, כל הגרמנים הלכו. אבא יצא מהמחבור ומיד נתפס, והוא עבר למחנה עבודה שהיה חלק מהאנשים. הוא לא ראה יותר את ההורים שלו או את אחותו. מה יכולה להיות הסיבה שילד בן 14 לוקח על עצמו את האחריות, להחביא את כל המשפחה ולהסתכן בכדי להשיג עבורם אוכל? האם הכנת מקום מחבור היא פעולה של התנגדות אקטיבית או רק עוד דרך להישרדות? אבא נשלח למחנה העבודה בלשם. הכריחו אותו לעבוד שם 14 שעות ביום בתנאים קשים מאוד. הוא הצליח לשרוד עד שהצבא הרוסי הגיע ושחרר את המחנה בינואר 1945. בסוף המלחמה התברר לאבא שהוא השריד היחיד ממשפחתו. היה לו רק דוד שהיגר לאנגליה לפני המלחמה, והוא עבר לגור אצלו. בשנת 1948, שגייסו מתנדבים בחוץ לארץ להשתתף במלחמת העצמאות, אבא הגיע לארץ והתנדב להגנה במסגרת שירות אוויר. הרבה שנים מאוחר יותר, הוא אמר לי, הרגשתי שזו חובתי. מדינת ישראל היא חשובה מאוד לעם היהודי. אם אחד כמו היטלר יעלה שוב לשלטון באיזה מקום בעולם, יהיה ליהודים לאן ללכת. אחרי מלחמת העצמאות אבא התחתן עם אמא שלי, והקים את המשפחה שלנו. היום יש לאבא שלי 2 ילדים, 4 נכדים ו2 נינות. מסר לסיום שאבא ביקש להעביר במילים שלו. חשוב מאוד לשמור על המודעות לשואה. צריך להשתמש בכל האמצעים האפשריים כדי ללמד את השואה. חשוב במיוחד ללמד ילדים על השואה. ושום אמצעי המחשה לא מזעזע מדי. אנשים חייבים לדעת ולהכיר את האירועים האיומים, במיוחד שכל כך קשה להאמין שהם באמת קרו. זו הסיבה שבגללה אלן החליטה להעביר לכם את הסיפור הזה היום כאן בבנג'ין. אוקיי, זהו. אני שמחה שהיו לי